הולכים לגיבורים אחד אחד. הם הצילו אותך, אתה מלאך שושו. הם הצילו את החיים, אני אשחרר עולם החיים שלי. זה קרה בשבעה בנובמבר, בדיוק חודש אחרי היום ההוא. שוהם גולנצ'יק טרי נפצע קשה מאוד בעזה. הדקות הבאות יהיו הקריטיות בחייו. למעשה, הן יהיו בקו הדק שבין החיים לבין המוות. וחילוץ מהיר, מורכב ומסוכן, השאיר אותו בצד של החיים. פשוט זה היה החילוץ הראשון מתוך הרצועה במלחמה. באמת? וגם יחסית אתגרת אותנו, מה שנקרא, יחסית המון מבנים. אז כן. כן, מה שנקרא, הניבות שם בין בתים, זה היה... עשיתי לב החילוף משמר. שמע, זה היה מטורף, זה היה... אני זוכר כי את הרגעים שהייתי על הקרקע, אז אני לא יודע מה קורה, ואני רק אמור להישאר ער. אמור לי שהם מגיעים בקרוב, אני לא מבין מי ומי. אבל פתאום אני אומר, גם מסוק, שומע מסוק מגיע. ואז כאילו אני... כאילו, לא יודע, זה היה מטורף. אמרתי... שתי שבעים אליי, תעשי, מי אני? הצוות שחילץ והעניק את הטיפול הראשוני לשוהם לא ידע מי הוא, והוא לא מי הצילו את חייו. עכשיו, כשיצא מכלל סכנה, הם נפגשים בפעם הראשונה. שוהם וצוות האוויר של החילוץ ההוא, מטייסת 124 ומיחידת 669. תקדים, תקדים. תקדים, רוח גז, יופי. נוחת לפני. תגיד שחלפנו הכל, שימרים לטנקים. קח, קח עוד קדימה. כן, כן, כן. מזהה אותך. חלפנו. רשאים כבר לגשת, רשאים לגשת. גנב נקי. רואה, קשר עין, יורד. רשאים לגשת למסוק. חוטים. קל, דלת סוך הימי. לגשת, לגשת בריצה. איך אתם אומרים פה? ימינה. הגבוה. כמה זמן זה היה? בסך הכל 12 דקות? 17 דקות עד שהגענו אליך ועוד 10 דקות עד כולה. חצי שעה נגיד. וואי. 12 דקות ברוך. הייתי בעייתי. הייתי מקום בעייתי. נחילה על זה. רגע, תבין, כולם מקנים בנו, לא? את... כן? איך אני אוהב אתכם, אתם לא מבינים את זה. אתם לא מבינים. שתדע, אנחנו כאילו חזרנו והיה לנו תחושה כזאת של... גאווה מאוד גדולה זה שהצלחנו כאילו להיכנס בתוך הרצועה ולקחת אותך משם ושבסוף אתה חי. ואני אישית עד היום כאילו, זה היה באמת החילוץ הכי מטורף שהיה לי בחיים. על אף הפציעה הקשה, שוהם זוכר לא מעט מאותם רגעים. פתאום אני קולט מה שפוגע בי. נופל מהנמר, ואז נכנס לאירוע של... רואה מלא רופאים, מלא אנשים קופצים עליי. פרמדיקים, ואז התחיל ממש להילחם על החיים שלי. כי ממש כדור של מג זה לא צחוק, זה כדור של מג. הייתי כל כך אהב, רציתי להירדם, ואני מתחיל לו לענות, ומישהו לוחץ על הפצע עוד יותר חזק. ואותו רגע רציתי להרוג אותו, כן? עכשיו אני רק רוצה לנשק אותו, כן? ואז אני מבין ש... כאילו, מה אני עושה אבל מכאן? למה אני מחכה? מה זהו, נגמר? ואז מסתבר שלא. שוהם הגיע לפה במסוק ישירות מרצועת עזה, שהיה צריך להגיע לבית חולים אחר, אבל מצבו הידרדר תוך כדי טיסה. היה לו דימום מאוד משמעותי שנעצר בלחץ תוך כדי הטיסה, וגם פה בחדר הטראומה. עבר פה הערכה קצרה מאוד וירד ישירות לחדר ניתוח, לניתוח של מספר שעות, יום למחרת לניתוח נוסף. ההתאוששות של שוהם מאוד מאוד מרשימה. ההחלטה להגיע לבקר מישהו שחילצתם אותו, לראות אותו ככה, איך זה מרגיש? זה לא טבעי, אנחנו לא עושים את זה בדרך כלל. אנחנו מורגלים מזה גם משגרה וגם מלחימה, אבל החילוץ הזה הוא באמת היה
הוא היה מורכב, גם מבחינת הטיסה וגם מבחינת הטיפול הרפואי. ולי היה נורא נורא חשוב לפגוש אותך. כאילו, רציתי את זה בשביל עצמי. שתדע לך שהלוחמים פה כולם, הם בהתחלה, זה לא היה להם טבעי, הם לא רצו. מה שנקרא, ממשיכים בעבודה, אבל שכנעתי אותם. ובאמת, אף אחד לא מתחרט על זה. מילית אותנו פה, אנחנו חוזרים עכשיו לכוננויות, מילית אותנו פה בעוצמה חבל הזמן. אני שמח שיצא לי את המקום, נתנו לי את המקום לראות אתכם ולומר לכם פשוט תודה. באמת תודה על הכל, כאילו. שוהם בכלל לא היה אמור להיות שם. פרופיל נמוך בעקבות תאונה שעבר. אבל שוהם, כמו שוהם, לוחם. להיות בגולני, להעלות פרופיל. ואחרי מאבק ממושך, זה הצליח לו. לא היה מאושר ממני. זה היה גם בדיוק כמה ממחיר המולד שלי. זה היה המתנה הכי גדולה שאני יכול לקבל. כי הרגשתי, אוקיי, אני עכשיו חלק ממשהו. אני הולך להתגייס ולהיות חלק. ללחימה הוקפץ עם חבריו באותה שבת כשהם עדיין בהכשרה. את מסע הקומטה עברו תוך כדי. וצעדנו משהו סימני כ-10 קילומטר עומקות. הכל תוך כדי לחימה. הכל תוך כדי הלחימה. גולני שלי היא מלחמת קדש, גולני שלי היא רפיח ואש. אני עשיתי את השירות הסדיר שלי כפרמדיק בגולני בגדוד 13, ובהמשך לא מזמן עברתי ליחידה ל-669 למילואים. זה גם סוג של סגירת מעגל פצוע מהותי שאתה מגיע אליו, שהוא חלק מהגדוד שהיית בו. יש משהו בגולני שנשאר איתך. לשואה מחכה עוד דרך עד ההחלמה. נחפור לכם, אני לא אומר. אני מבקש גיבור. אבל השאיפה שהמפגש הבא יהיה כבר בטייסת. היום אני כאן, אני מתחת לאור השמש. האנשים מקיפים אותי ועם דגל גולני מאחוריי, שזה הכבוד הכי גדול שיכול להיות לי. כי זה, אני לא פה בשביל עצמי, זה ממש לא. אני עושה את התהליך הזה לכל מי שנפל, גם השבת השחורה וגם לכל החברים שלי שעדיין ברצועה, שמכירים את החיים שלהם יום-יום שמה, רק בשביל להגל על הבית ועל האנשים פה, ובשביל זה אני כאן.